שלום לכם צופי ערוץ 20 מגן היות בירושלים בירתנו המאוחדת. אנחנו שוב בתוכנית האימות עם נושאים מאוד בוערים. התוכנית הזו באופן ייחודי יש לכם בבית אפשרות להצביע באמצעות אפליקציית ערוץ 20 או באמצעות האתר ולבחור במתמודד שאתם יותר מתחברים לדעותיו. היום הנושאים שיהיו לנו מאוד בוערים. הראשון, גיוס לערבים. האם צריך לגייס את האזרחים הערבים לשירות לאומי בקהילות שלהם או שמה לא? הנושא השני שיהיה לנו, סיבוב שני של הקורונה, סיבוב חריף. מי אשם בזה? האם הממשלה, התקשורת, אולי אנחנו האזרחים? ונושא אחרון להיום, דגלי אש"ף. האם זה לגיטימי להניף את דגלי אש"ף במדינת היהודים, או שמה לא? בואו נתחיל להכיר את המתמודדים הראשונים שלנו להיום. יונתן, מה שלומך? שלומי מצוין. מצוין. בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מהיכן. אז אני יונתן זכרי, מירושלים, לומד בבית ספר זיו. פעיל מאוד פוליטית. סיפור קטנה לחשה לי שאתה בעצם הרכז של נוער הליכוד בירושלים. נכון, הפעם, אבל אני פה לא מטעמם האמת. הפעם אני דווקא הקמתי עכשיו הפגנה בשם הדגלים הכחולים, שבעצם לתת גב ימני בעד אהבת הארץ כנגד הדגלים השחורים. ומה בעצם הרעיון של הדגלים הכחולים? הרעיון של הדגלים הכחולים הוא מאוד פשוט, הוא בעצם להחזיר את אמון הציבור במערכת המשפט. כיום מערכת המשפט שופטת אותנו לפי אידיאולוגיה ולא לפי התיק עצמו, וזה מצב בזוי. בנוסף, אנחנו רוצים לקדם את ערכי אהבת הארץ, אנחנו רוצים החלת ריבונות, אנחנו רוצים להיות עם שמח בארצנו. אני רואה שאתה מאוד מבוסס בדעתך, השאלה אם אתה גם מבוסס בדעתך האם צריך לגייס ערבים, אל תגיד לי את התשובה המלאה, רק אם כן או לא. מבוסס. מצוין. אנחנו נכיר את המתמודד השני שלנו להיום. נתי, מה שלומך? בסדר גמור. אני אשמח שתספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מאיכן. אני נתי כהנא, בן 19, סטודנט למדעי המחשב, ירושלמי. אתה מבוסס בדעתך? כן. יש לך פעילות כלשהי שאתה חבר בה? לא, או? לא, לא. לא פעיל בשום דבר. אוקיי, אז אני רוצה קודם כל, לגבי הנושא שיש לנו היום, תציג את עמדתך במשך 90 שניות, זו המצלמה שלך, מה אתה חושב? האם צריך לגייס אזרחים ערבים לשירות לאומי בקהילות שלהם, או שלא? בבקשה. אני חושב שצריך לגייס את האזרחים הערבים לשירות אזרחי יותר בעיניי צריך לקרוא לזה שירות אזרחי יותר, בגלל שהם לא כל כך מזדהים עם המילה לאומי. בגלל שקודם כל זה מועיל להם באופן אישי שהם יכולים להתפתח, האחוזי האבטלה בציבור הערבי מאוד גבוה, והחבר'ה שעושים שירות לאומי מתפתחים, מלמדים אותם עברית, וזה גורם להם להועיל, וחוץ מזה זה אין צדק שחלק מהאזרחים צריכים להתגייס ולתרום למדינה, וחלק מהאזרחים שבעיניי הם בדיוק אותו דבר, כאילו הם מקבלים אותו זכויות של אזרחים, ביטוח לאומי והכל, והם לא תורמים למדינה, הם לא מתגייסים, הם לשירות אזרחי, לאומי אזרחי. ולכן אני חושב שצריך לגייס אותה, שצריך לעשות את זה חובה, אני לא חושב שאפשר לעשות את זה בבת אחת, אני חושב שצריך לעשות את זה בהדרגתיות, אבל אני חושב שצריך לשאוף שזה יהיה חובה, ששירות לאומי יהיה חובה. בקרב הציבור הערבי בישראל. אוקיי, אז קודם כל דעתך ברורה, אני רוצה לעבור למתמודד השני שלנו. יוני, יש לך 90 שניות להציג את עמדתך לגבי גיוס ערבים לשירות לאומי בקהילות שלהם. זו המצלמה שלך, בבקשה. אז בראשית דבריי רציתי לציין שאני יכול להבין היגיון מסוים מאחורי העמדה של חברי היקר נתי. בעצם אתה אומר מצד אחד, א' זה שירות אזרחי לא לאומי, ומצד שני אתה גם אומר מי שמקבל זכויות במדינה חייב לשלם חובות. כלפי שני הטיעונים האלה יש לי עמדה מנוגדת. אני רוצה להציג עמדה שהיא קצת נשכחת, אפשר לומר. העמדה שאני מציג היא בעצם העמדה של זאב ז'בוטינסקי, של מפלגת החירות, גחל ובואכה הליכוד. אני בעצם רוצה להציג, מבחינתי, אם אתה מכניס את אותם ערביי ישראל אלה שלא חלק מהווה הישראלי, אני לא מדבר על אלה שחלק מהווה הישראלי, אם אתה מכניס אותם לתוך השירות הלאומי, זה בעצם עיבוד חזון המדינה הציונית, ובעצם, לדעתי, חזון הציוני הסופי של ארץ ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי בכללותה. דבר שני, אתה אומר, צריך זכויות, הם מקבלים זכויות, הם צריכים לשלם חובות, אני אומר, יש פתרון גם לזה. חיילינו היקרים, הגיבורים שמשרתים בצה"ל, ואותם שמשרתים אותנו בתשתיות הלאומיות, יכולים וצריכים לקבל יותר זכויות במדינה שלנו. אוקיי, הדברים שלך ברורים מיונתן. יש לי שאלה קטנה. לאחר ששמענו דבריו של נתי, הוא אומר, יש כאן 1,916,000 ערבים, אזרחים ערבים במדינת היהודים.
האם אנחנו לא צריכים לתת להם לעשות שירות כלשהו? האם אין עליהם את החובה שיש בעצם עלינו כיהודים? אז זהו, אז אני חושב שבסופו של דבר, כשאתה נכנס למילים, זה שירות לאומי. שירות לאומי. אותם לא מיליון, אני לא רוצה להכליל כי לא מיליון 900, אבל אני חושב שחלק מאוד גדול מתוכם לא מזדהים עם היותנו, עם מדינת הלאום של העם היהודי, ולדעתי זה העיקרון הכי חשוב בשירות הזה ובכללי במדינה שלנו. זהו מדינת הלאום הבלעדית והיחידית של העם היהודי. עכשיו, אתה אומר שחלקם משרתים גם בצבא, וחלקם הם חלק מהווה ישראלי, ואיתם אין שום בעיה. מבחינתי הם אפילו בערך כמו הלאום שלנו, אבל מבחינת אלה שלא מקבלים אתנו כמדינת הלאום של העם היהודי, אני לא רואה לנכון את זה שהם... גם אם לא בקהילות שלהם, זאת אומרת, בסופו של דבר יש חובה כלשהי בתור אזרח במדינה שלנו, לשרת את המדינה. אזרח יהודי צריך לשרת או בשירות לאומי, או להתגייס לצה"ל. אבל זהו, אזרח... האם החובה לא חלה עליהם? התשובה בגוף השאלה. אזרח יהודי, כמו שאמרת, אבל אזרח ערבי צריך, גם אזרח, גם כלפי אזרחים יהודים. אני לא עושה פה גזענות, אני רוצה שבאמת מי שחלק מהווה ישראלי, חלק מהלאום היהודי והישראלי, אין לי בעיה שהוא יעשה את השירות הלאומי, אבל מבחינת אלה שלא מקבלים את קיומה של מדינת ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, מבחינתי הם צריכים, אני מאמין בסופו של דבר בפתרון ההיפרדות, בפתרון שבו בסוף כאן תהיה מדינה רק של מי שמאמין שזאת מדינת הלאום שלנו. ואתה אומר בעצם בזה שאנחנו נכניס את האזרחים הערבים לשירות לאומי, אנחנו נפגע בחזון של מדינת היהודי בסופו של דבר? בעצם זה יהיה סופה של הציונות לדעתי. אוקיי, שאלה נוספת שיש לי אליך, יש הרבה אזרחים, רובם הגדול, שכן עושים את השירות או הלאומי או גיוס לצה"ל. האם זו לא פגיעה בהם שבזמן שהם משרתים את מדינתם, יש את האזרחים הערבים שבעצם מקדמים את עצמם באופן אישי? אז קודם כל, בנימה כזאת נחמדה, אני רוצה כמובן להגיד תודה לכל חיילינו, חיילי צה"ל, גיבורים אחד-אחד, וגם אלה שלא יכולים, גם אלה שמשרתים אותנו בתשתיות, בשירות הלאומי, גם גיבורים אחד-אחד. אתה אומר לא הוגן? אני אומר, כרגע באמת המצב יכול להיות להסתכל עליו בנקודת מבט לא הוגנת. אני אומר, צריך להגדיל את הזכויות שלהם, כי גיבורים כמוהם באמת מגיע להם זכויות, יותר זכויות, חד משמעית. הדברים שלך מאוד ברורים. אני רוצה כרגע לפנות אליך, נתי, ובאמת שמענו את הדברים של יונתן. זו מדינה יהודית, מדינת הלאום היהודי. האם אנחנו לא פוגעים בחזון הציוני במדינת היהודים בעצם זה שאנחנו ניקח את האזרחים הערבים ונכניס אותם לתוך הבפנוכו של המדינה, כמו שאומרים? קודם כל, לגייס לשירות אזרחי, אני לא מכניס אותם לתוך תוכו של המדינה, וחוץ מזה, הערבים בדרך כלל שמתגייסים לשירות אזרחי, בסופו של דבר, אחרי השירות, יש להם דעות הרבה יותר פתוחות, והם הרבה יותר סבבה עם המדינה היהודית, וזה מקדם גם אותנו, שבסופו של דבר זה יכול להוביל לפחות קרע בציבור. השאלה, מה יקרה אם אנחנו ניגש לאזרחים הערבים ו... יש שיגידו שזה רובם המוחץ, ונגיד להם באמת, יש לכם כרגע את האפשרות או את החובה, כמו שאנחנו אומרים, להתגייס לשירות לאומי בקהילות שלכם, ואלה יסרבו. מה אנחנו צריכים לעשות במצב כזה? אז אני חושב שלא צריך להגיע עכשיו ולעשות, ולהגיד שיש חובה לשירות לאומי. אני חושב שכצעד ראשון חייבים לעשות חובה על השחקני כדורגל, ולאט לאט זה ייכנס יותר ויותר לציבור, וצריך להיוועץ גם עם הציבור הערבי בעצמו, עם המנהיגים שלהם, איך הם יכולים לקבל את זה. אבל אם יש סירוב מוחץ, אז אי אפשר לכפות עליהם כזה דבר. אז אני רוצה באמת שתיקח את הדברים האלה ותנסה לשכנע את יונתן. אני אשאיר אתכם לבד כרגע לכמה דקות. תנסה לשכנע אותו, ואתה כמובן תנסה לשכנע את נתי, ואני מיד אחזור אליכם. אני רוצה להתייחס לאמירה שלך, שאתה אומר בעצם... אנחנו לא נחייב אותם, זה לא מכניס אותם לעומק המדינה, כי... ואנחנו גם לא נחייב אותם, את כולם, אם הם לא רוצים. אז אני רוצה להבין את הנקודה. מצד אחד אתה אומר, א', לא מכניסים אותם למדינה, אתה אומר זה יהיה שירות אזרחי, אבל כדי לעזור להם לטפל בפשע שלהם ודברים מהסגנון הזה. אנחנו למדים מהצעות חוק רבות שמוצאות כלפי הציבור אחר, כלפי הציבור הערבי, שמנסים להכניס לתוכו דברים כמו כגון משטרה, שמנסים להכניס יותר אפשרות של הרשות המבצעת יותר לאכוף את החוק שם, ואנחנו נתקלים פעם אחר פעם בהתנגדות מסיבית של הציבור הערבי, והם לא מאפשרים לנו לעשות דבר כזה. זה לגבי נקודה אחת. לגבי נקודה שנייה, אני חושב שכן, זה כן הטמעתם בתוך המדינה שלנו, ובסופו של דבר זה לא המטרה שלנו. המטרה שלנו היא היפרדות מתוכם, ולא מדינת דו-אזרח,
מדינת דו-קיום, או איך שלא קוראים לזה, כי דו-קיום לא קיים. אוקיי, בקשר לטענתך הראשונה, שיש סירוב ויש זה. קודם כל אני רוצה להגיד שכל שנה עולה ועולה מספר הערבים המתגייסים לשירות אזרחי. אבל אתה אמרת, אם אנחנו נגייס, אתה אומר, אם אנחנו מגייסים אותם, יש באלה שמתוך שאלה שמתגייסים הרבה יותר סבבה עם המדינה ואוהבים את הארץ וזה. אבל כן. הם לא אותם אנשים שהגיעו לשירות הצבאי כנגדנו, והשירות הצבאי שינה אותם. אולי הוא שינה אותם, אבל הם הגיעו מנקודה אחרת. אותם הערבים שאני מדבר עליהם, אני מדבר על אותם ערבים שכבר, שהם לא באותם, אותה נקודה. הם לא באו, הם אותם ערבים שבאו לשרת אותנו, הם באו באמת לשרת את המדינה. אותם אחרים שונאים את המדינה, הם לא רוצים להיות כאן. קודם כל, אני חושב שמישהו שבאמת שונא את המדינה לא יתגייס לשירות אזרחי, ואז ישללו ממנו זכויות בסיסיות, ואני חושב שבסדר, בגלל שכמו אזרח ישראלי שלא מתגייס, אם הוא לא מכיר במדינה, הוא לא רוצה את המדינה הזאת, או שיוותר על אזרחות, או שלא יודע מה, אבל הוא חייב להתגייס. ובקשר לזה שאמרת שהם לא יסכימו, אז רציתי להגיד שאני לא חושב שמחר צריך לעשות את החוק הזה. אני לא חושב שזה גם אפשרי לעשות מחר את החוק הזה. אני חושב שצריך לשוף למקום הזה ובהדרגתיות להגיע לזה. אבל אין פה כל כך טענה, בגלל ש... אין ספק, אני חושב להפך, אני חושב, הכיוון הוא צריך להיות, אם יש חלק מהערבים שהם חלק מהווה ישראלי, אני רוצה למשל, קודם כל יהיה חבר הכנסת וסגן השר פטין מולה, היום עובר, ביום ראשון עובר פרוצדורה עם הקלעות, אני מאחל לו בריאות שלמה, בריאות מלאה, ואני רוצה לציין, אותם אנשים כמו מהסוג הזה שהוא דרוזי, הוא לא ערבי, אני לא רוצה להכליל, אבל אין לי שום בעיה נגדם, זה לא נקודה גזענית, אני רוצה להגיד, אם כבר יש חלק מאותם ערבי ישראל, דרוזים, בדואים, לא משנה מה, שהם חלק מהווה ישראלי, אין לי שום בעיה שהם ייכנסו לשירות הלאומי וגם לשירות הצבאי, שזה בכלל סוגיה אחרת לגמרי. אבל אותם חלק מאלה ששונאים אותנו ושלא רוצים, גם אם הם אזרחי המדינה, לדעתי אנחנו צריכים ללכת להפך לפתרון שהוא יותר ריאלי, פתרון של היפרדות, כי פה הם כבר לא, הם לא יהיה זמן שבו הם יהיו איתנו ויכירו בנו כמדינת הלאום שלנו. מה אתה בעצם אומר? להתייחס אליהם כסוג אזרחים שונה? לא, אני אומר, לא צריך להסתכל אליהם כסוג אזרחים שונה, אלא אם המצב כבר קיים, בסדר, אנחנו צריכים לקדם את זה שהם לא יהיו אזרחים שלנו, את אלה שנגדנו. אני לא רוצה שבמדינה שלי יהיה גייס חמישי, שיתקוף את המדינה ושייצא נגד המדינה, ואת אלה שאיתנו, כמובן, לקבל כאחד, כמו שאני יהודי, כמו שהם ערבים, לא משנה, כל אזרחי מדינת ישראל בעד מדינת ישראל כמדינת הלאום של עם יהודי, אין לי בעיה שיהיו חלק מהמדינה. אבל אלה שלא, אני כן חושב שצריך לעבור לפתרון של היפרדות מהם. אני חושב שזה... אני רוצה קודם כל להזכיר לצופים בבית שיש באפשרותם להצביע דרך האפליקציה של ערוץ 20 או דרך האתר, ולבחור או ביונתן או בנתי במועמד שאתם יותר מתחברים לדעות שלו. אני רוצה לשאול אותך אם השתכנעת אולי מהדברים של נתי כאן. אני לא כל כך השתכנעתי, אני כן ראיתי את נקודת ההיגיון, גם קודם, גם ציינתי את זה, אני כן ראיתי את נקודת ההיגיון מאחורי זכויות, עם זכויות באות חובות, אבל לדעתי דווקא צריך לתגמל יותר את אותם בעלי חובות ולא להרעיל את המדינה. אז אני רוצה לשאול אותך בהמשך לזה, מה קורה במידה ואנחנו כן רוצים לגייס את אותם ערבים, את אותם אזרחים ערבים, כמעט 2 מיליון, והם יסרבו. במידה והם יסרבו, או כמו שאתה אומר, במידה ואפילו לא נציע להם, ויש אזרחים יהודים או דרוזים או כאלה שכן עושים את שירות החובה. זה לא הוגן כמובן. מה אנחנו יכולים לעשות? החבר כאן נתי הציע לעשות שלילה של זכויות מסוימות. מה אתה מציע? אז אני אומר, לא צריכה להיות שלילה של זכויות מצלמות. המטרה שלי בסופו של דבר היא שכאן תהיה מדינת הלאום של העם היהודי. מי שרוצה לקבל אותה, מי שחלק מהווה הישראלי, אין לי בעיה לקבל אותו. אני רוצה ברשותך... אני יודע, ואפילו להגדיל את זכויותם של אלה שמשרתים אותנו. אני רוצה ברשותך אבל... רק להפנות, יהיה לך מילות סיכום כמובן, להפנות אותה שאלה אליך נתי. אמרת שבמידה והם לא ישרתו האזרחים הערבים, אנחנו נוכל בעצם לשלול להם זכויות מסוימות כאזרחים. איזה זכויות למשל היית מציע לשלול לאותם אזרחים ערבים שסרבו לשירות חובה? להיכנס לאוניברסיטה בעיניי, לשרת בתפקידים ציבוריים, בעובדי מדינה, כל הדברים האלו. אני חושב שמישהו שלא מכיר במדינה ולא חושב שזה המדינה שלו, הוא לא יכול לעשות את כל הדברים האלו במדינה הזאת. מצוין. אז אני כרגע רוצה לתת לך אפשרות להעביר מסר לצופים הבית, 30 שניות, במסר שאתה רוצה שהם יישארו איתו. זו המצלמה שלך, בבקשה.
אני חושב שצריך בסוף לגייס את לשוף לגייס את האזרחים הערבים לשירות לאומי אזרחי. זה יועיל לכולם, גם לנו כמדינת ישראל. זה יועיל לא יודע שלום, אבל זה יותר יפתח להם את הראש וזה יעשה פחות אבטלה. ואני לא מדבר על זה שהשירות האזרחי זה גם מועיל בפני עצמו. זמנך תם, תודה רבה לך נתי. אני רוצה להעביר את מילות הסיכום אליך יונתן. 30 שניות, מסר כלשהו שאתה רוצה להעביר לצופים בבית. זו המצלמה שלך, בבקשה. המסר שלי הוא בגדול שתהיה פה בסופו של דבר חזון מדינת הלאום של העם היהודי. אני נכד לאסיר ציון, אני נועדתי להיאבק. אני קורא לכם לבוא ולהצטרף למאבק שלנו. אני אאבק כל החיים שלי למען מדינת ישראל, למען אזרחי מדינת ישראל, היהודים והערבים, למען ביטחונם הכלכלי, הביטחוני, המשפטי, הדמוקרטי. אני רוצה שמדינת ישראל תהיה מדינת הלאום של העם היהודי לנצח נצחים. אני קורא לכם להצטרף למאבק שלי, הצטרפו לדגלים הכחולים. זמנך תם יונתן, תודה רבה לך, תודה רבה לשניכם. אני מניח שהצופים בבית כבר מצביעים לאחד מכם, לשניכם, ואנחנו רואים את התוצאות על המסך. אנחנו מיד נצא להפסקת פרסומות, ולאחר מכן יש לנו נושא חשוב. הסיבוב השני של הקורונה, סיבוב חריף מאוד, מי אשם בו? התקשורת, הממשלה, אולי זה אנחנו האזרחים בעצם. מיד נשוב. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20 מגן היות בירושלים. אנחנו חזרנו מהפרסומות לנושא הבא. האם הסיבוב השני באמת של הקורונה יש מישהו שאשם בו, או שמה כולנו אשמים? אנחנו נכיר את המתמודדים השניים שלנו להיום. נתחיל איתך רון, מה שלומך? הלאה, נעים מאוד, מה איתך? אני בסדר. ברוך השם, בוא ספר לנו מעט על עצמך. אני רון, בן 22 מחולון, לוחם ומפקד משוחרר אתרים מצנחנים. כרגע אני עובד בויצו, במעון במרכז הארץ. קודם כל זו עבודה מבורכת, אני מתאר לעצמי. כן, אני מרגיש משמעות ועשייה מאוד מרובה למען החברה. אפשר לשאול מה אתה עושה שם בפועל? יש פרטים שמעט חסרים, אז אני מעדיף לשמור אותם ככה אצלי, מצנת הפרט וכדומה. בסדר גמור. מבחינת הנושא שלנו, הגל השני של הקורונה, האם יש מישהו שאשם? דעתך מוצקה? בוא נשאל ככה. דעתי די מוצקה. אל תספר לנו עדיין, אנחנו נשאיר את הצופים במתח עוד כמה רגעים. נעבור אלייך, שרי, מה שלומך? היי, נעים מאוד, מה שלומך? ברוך השם, טוב, מעולה. טוב שהגעת אלו מתל אביב קודם כל, כן. שמעתי שהיה קצת עם הרכב בעיה, אבל קצת, בסוף הכל עוד בבוקר, הסתדרנו, עברנו את זה בשלום, הכל בסדר, העיקר שאני פה. בואי תספרי לנו מעט על עצמך. אני שרי, בת 32, חיה מתגוררת בתל אביב, כרגע אני עוזרת אישית למנכ"ל חברת תרופות, שתורמת את כל התרופות שלה לאפריקה בסופו של דבר. איזו חברת תרופות, אם אפשר לשאול? היא נקראת SK.net. זהו, בסוף הם בעצם תורמים את כל התרופות לאפריקה, תרופות מצילות חיים, איידס, מלריה. זאת אומרת שכל המטרה של העבודה שלך היא נטו לתרומה ו... בסוף כן, הכל בעצם מגיע לתרומה למדינות עולם שלישי, בדגש על אפריקה. וואו, זה מדהים. כן, האמת שהעבודה מאוד מספקת, מאתגרת, עם כוונה ומטרה טובה בסוף. ואת בנושא שלנו של הגל השני של הקורונה מגובשת בדעתך? אני מאוד מגובשת בדעתי, אחרי אתמול שהייתי בהפגנה. אם הגעת אלינו מתל אביב זה לא סתם. אני רוצה לתת לך את ההזדמנות שלך, 90 שניות, להציג את עמדתך בנושא. אני רק אזכיר לצופים בבית, יש באפשרותכם להצביע למועמד שאתם מתחברים לדעותיו, או לסרי או לרון, באמצעות האפליקציה של ערוץ 20 או באמצעות האתר. זו המצלמה שלך, סרי, 90 שניות, שיהיה לך בהצלחה. אוקיי, אז אני אשמח לדבר מדוע בעצם הממשלה שלנו אשמה בעצם בסבב השני שמה שקורה בקורונה הזו. אז קודם כל, כפי שאנחנו שמים לב, היה את הגל הראשון של הקורונה, ששם שמנו לב שהממשלה, ממשלת החירום שהייתה אז, לא החירום, הממשלת המעבר שהייתה אז, ניסתה ככה לעזור לנו לצאת מהמשבר הזה. והצליחה בעצם להקים ממשלת חירום עם נתניהו וגנץ. ומה שאנחנו רואים שבעצם הגל השני הזה הוא כישלון בעצם של הגל הראשון, שהייתה נורא באופוריה והכל היה נראה כאילו אנחנו יוצאים מזה נורא מהר, בלי אפס חולים, אפס מתים. ובעצם כפי שאנחנו רואים היום זה חזר אחרי 5-6 שבועות, אנחנו חוזרים לאותו הסגר בעצם. וזהו, ואני רוצה לדבר בעצם על זה שהממשלה הביאה את זה על עצמה. בעצם יש פה ספינה שאין פה מי שמנווט על הספינה, הכל נורא מבולגן, הכל נורא, אין ביזוריות, אין סדר. האזרחים, אנחנו כאזרחים פשוטים לא יודעים מה יהיה איתנו מחר, מה יהיה איתנו מחרתיים. התוכנית פעולה, אין פה תוכנית פעולה פרגמטית ורוחבית לאורך טווח, גם כלכלית, גם בריאותית. האזרח, אנחנו פשוט הולכים לאבדון. יש פה תחושה
שאין לנו, אין פה סדר, אין פה שום דבר שעוזר לנו ככה לדעת מה קורה איתנו מחר, ואני אשמח להתעמת מול הבחור השני ולהסביר לו מדוע. אז מנך תם שרי, אני רוצה להודות לך. אנחנו נעבור כרגע לרון לשמוע את עמדתו, ואז יהיה לנו קצת אקשן ביניכם. רון, 90 שניות, זו המצלמה שלך. מה דעתך לגבי האשם בגל השני של הקורונה? בבקשה. אוקיי, אז אני אפתח בכמה דברים. לפי דעתי, האשמים העיקריים בגל השני, א' זה התקשורת, ב' אלה האזרחים. אני לא לוקח מסיר אחריות מלאה מהממשלה. יש איזה חלק כמישהו שאחראי על הנושא, אבל בעצם התקשורת והאזרחים הם האחראים המלאים. אני אתחיל מדברים שמאוד הפריעו לי, שקרו מהגל הראשון ובעצם קורים עד היום. תחנות רדיו, ערוצי טלוויזיה, אחד אחרי השני, מביאים לראיונות אנשים שמדברים את הקורונה למין אחיינית של השפעת. עכשיו, זה דברים שאנחנו יודעים שהם לא נכונים, וזה נכנס לתודעה של האנשים, ובעצם מכניס לאופוריה בעצם, כמו שהיריבה שלי לאימות הכניסה את זה, אבל בעצם התקשורת אשמה בתחושת אופוריה. דבר שני שהם אשמים זה בעצם האזרחים. היה דווקא מתווה שהוא די ברור, מה מותר, מה אסור. ואנשים החליטו בעצם לא להקשיב להוראות, לא להקשיב לכל התקנות שיצאו בעקבות הקורונה, ובהתאם לכך ובעקבות זאת הגל השני נכנס לתוקף, וגם רואים את זה בכל המסיבות שנעשו, שהן היו אסורות ואז צריך לשים מסכות ומשהו שלא קרה בפועל. זאת עמדתי בנושא, ואני אשמח להתעמת עם הגברת הנחמדה פה. מצוין, אז זמנך תם גם. אני רוצה לשאול אותך שאלה קטנה. לפי מה שאני מבין קודם כל, האשמה שאתה מפנה היא קודם כל התקשורת, ואז בעצם לנו האזרחים. איפה אתה שם לב באופן פרטני יותר שזה בא לידי ביטוי? נתחיל עם התקשורת. אוקיי, נתחיל בדוגמה מאוד פשוטה. פרופסור לס מופיע לי בטלוויזיה מבוקר ועד ערב. בחור, אני מכבד אותו וכבודו במקומו מונח, אבל לדעת מומחים גדולים יותר בעולם, אנחנו מתמודדים פה עם עסק שהוא לא רק שפעת פשוטה. יש פה עסק שהוא הרבה יותר מורכב, במיוחד לקבוצת הגיל השלישי ואנשים עם מחלות רקע, ורואים את זה במונשמים, בחולים קשה, בנפטרים לצערי. ועצם זה שאנחנו רואים אדם מבוקר ועד ערב שאומר שזה כלום וזה כלום, וזה רק איזה שפעת קטנה, יש פה בעצם משהו שהוא הרבה יותר גדול, ואנשים זה מחלחל להם לתוך המוח אם רוצים ואם לא. והתחושה של טוב, זה רק שפעת, אז אני הולך בלי מסכה לסופר, ואני לא אשמור לחוק חברתי. אז אני באמת שומע כאן האשמה של התקשורת כמדיה שמשדרת לנו משהו שגורם לנו להתנהג באופן כלשהו. נכון, כמובן. השאלה אם אנחנו האזרחים, כמו שציינת בהתחלה, גם יש לנו אשמה כלשהי בזה. יש לנו אשמה שהיא מגיעה מהתקשורת. גם בנוסף, כל הגל הראשון, אני ראיתי חדשות, כמו כולנו, ובעצם שנגיד היה כתוב 100 חולים קשה במצב בארץ, והתמונה ברקע מאחורה הייתה של האוכלוסייה החרדית. הייתה מין איזו תחושה שכאילו המחלה שייכת לאוכלוסייה החרדית, והם אשמים במצב בגלל הישיבות, בגלל כל הדברים האלה, ובעצם זה לא היה המצב הקיים. וזה בעצם, אתה אומר, נתן אשליה לשאר האזרחים שאינם חרדים. שהציבור החילוני כאילו הוא לא חלק מזה. אני מבין. והציבור החרדי הוא האשם העיקרי בסיפור. אני מבין דבריך. אני רוצה לשאול את אותה שאלה, אותך שרי. את מפנה את האצבע המאשימה יותר כלפי הממשלה. איפה את רואה באופן נקודתי את הסבר לדברים האלה, שבאמת הממשלה אשמה במצב? אז קודם כל אני אפתח בזה, אזרחים כאזרח, אדם לא אוהב לשמור על החוק, אין מה לעשות. ככה זה אדם באותו אדם. בשביל זה יש לנו ממשלה, בשביל זה יש לנו סדר, כדי שתהיה את כל החברה הזו. עכשיו, אני חושבת שמאז שהגל הסתיים ויצאנו, הסגר נפתח ויצאנו לשוק, נתניהו היה צריך לחוקק חוק לאכוף את עטיית מסכות, 500 שקלים עוד אז. לא לחכות 4-5 שבועות עד שאנשים יקבלו את הכנסות. אלא זה דבר שאחרי מחקרים שנעשו באירופה וארצות הברית ובקנדה, העטיית המסכה הזו היא מונעת הידבקות מהירה. ואם זה מרחק של 2 מטרים, אוקיי? כל הדברים האלה, זה 2 דברים שהממשלה עוד הייתה צריכה עוד לאכוף עוד לפני 5 שבועות, כשהסגר הסתיים ויצאנו לחופשי. אני קוטע אותך, כי יש כאלה שיגידו שדווקא בזכות ההחלטות של הממשלה, כמו הסגר על השמיים, כמו הסגר על בני ברק, שאגב, ליצמן החרדי החליט לעשות הסגר, אלה דברים שהביאו את מדינת ישראל ש-99.97% ממכונות ההנשמה פנויות. את לא חושבת שדווקא זה קרדיט לטובת הממשלה? לא, אני לא חושבת. קודם כל בוא נדבר על זה שהממשלה התחלפה כבר. אם זה ליצמן שהיה כ10 שנים שר הבריאות והחזיק בתוך המשרד אחד הגדולים שיש, היום יש לנו את יהודי אדישטיין שאפילו 100 ימים הוא לא נמצא ממשלה. אם זה היה שר הביטחון בנט שתפקד בצורה יחסית יפה בכל אורך המשבר, גם הוא לא נמצא.
כל הפנים המוכרות שאתה יודע, שיצרה לנו איזשהו ביטחון ואיזשהו חסד, כולם נעלמו מהפודיום הזה, והכל מתמקד עכשיו. אני רוצה להשאיר אתכם לבד. אני רק אזכיר לכם הצופים בבית, יש באפשרותכם עדיין להצביע לאחד מהמתמודדים, מי שאתם יותר מתחברים לדעותיו. אתם רואים על המסך את התוצאות בלייב. אני אשאיר אתכם ואני מיד אחזור. אוקיי, קודם כל אני אגיד שהתחלת ואמרת שהאזרח הוא לא שומר חוק מטבעו. א', אני לא מסכים עם המשפט הזה, כי לשמחתי אני מכיר המון אנשים שהם שומרים חוק מטבעם. למה הם שומרים חוק? כי יש חוקים? לא, כי יש ממשלה, אני יכול להגיד לא, אבל אם תלך על השאלה הפילוסופית... שנייתי לסיים כי התחילתי לדבר ונכנסתי לדברים. צודק. אז קודם כל אני אגיד שקודם כל החוק על עטיית מסכות היה 250 שקלים לפני. זאת אומרת שהחוק היה זה לפני. זה לא מספיק. אז אם אנחנו צריכים לעלות עוד ועוד, זאת אומרת שהאזרח השם, לא הממשלה. אם האזרחים לא נקטו באמת אצבע ולקחו יד ועזרו לכל המדינה במאבק הזה, זאת אומרת שבעצם לפי הדברים שלך גם האזרחים אשמים כמו הממשלה. כי אם הם לא הקשיבו להוראות, הם אשמים. לא צריך עכשיו לשים כנס של עשרות אלפי שקלים בשביל שמישהו יקשיב להוראות. אוקיי, אפשר להוסיף משהו? אם לאזרחים אכפת מהמדינה, הם צריכים להקשיב להוראות, גם אם הכנס הוא לא בעשרות אלפי שקלים וגם 250 שקל, זה כנס הוגן ומכובד בהתחשב במצב הכלכלי בארץ. אוקיי, יש פה בעיה כללית, אוקיי? זה לאו דווקא עטיית מסכות או שמירת שני מטרים. יש פה בעיה כללית במדינת ישראל, אתה יודע, הממשלה הזו התחלפה, אנחנו כרגע ממשלת לאומית חירום נקרא לזה, זה דבר שאנחנו כאזרח, אני כאזרח פשוט יושבת בבית, אני לא יודעת מה הייתי מחר, אני עדיין בחצי משרה, אני הייתי בחודשיים חל"ת, אני חיה בתל אביב, אתה רואה אנשים שם מסתובבים ברחוב, לא יודעים מה הייתי מחר. עצמאים, בעלי עסקים, ברים, מסעדות, בעלי אולמות ואירועים, אין להם שום הכנסה משך 4 חודשים. אז בואו נדבר רגע על התוכנית הכלכלית של 14 מיליארד שקלים, או כל מיני קופות, או פעימה ראשונה, פעימה שנייה. תנסה להיכנס לאתר של מס הכנסה, אם אתה עצמאי, או אם אתה קצת צעיר, אז אתה עוד לא יודע איך כל הבירוקרטיה הזו עובדת. אני יודע, זה בסדר, אבל כאילו... והדברים האלה, לצערי הרב, גם הפעימות, גם המענקים שאנשים קיבלו, מס הכנסה ניקה להם מזה. איפה החסד? איפה העזרה? אוקיי, קודם כל... הם צוחקים עלינו, מראיינים לך שרים, הנה, השר נגבי, מראיינים אותו ואומר, אוקיי. הכל חרטה. אבל א', את לוקחת... בנימין נתניהו, רובי יוני, הם כולם עושים מסיבות, הממשלה. נפגשים, לכו לחגור, בסגן נגמר. אז לקחת בן אדם אחד כמו צחי הנגבי, אני מדברת על התנהלות הממשלתית. יש אנשים שרואים, אי אפשר להגיד שאדם כמו ראש הממשלה, בנימין נתניהו, לא אכפת לו ממה שקורה במדינה. זה לא שלא אכפת לו, הוא מנותק, הוא סוגר את העיניים. לא, את אומרת דברים שלא נכונים. בן אדם שעשה כל כך הרבה למען מדינת ישראל, זה לא משנה, זה לא משנה. הבן אדם מעולם לא היה שכיר. את תקשיבי. הוא לעולם לא היה שכיר. בגלל שהוא לא היה שכיר, אז הוא... אז הוא מנותק. את נוגעת את עצמך. הוא מנותק. כי אם אולי השכיר. רגע. אבל המחאה כרגע, המחאה של העצמאים, לא של השכירים. יש לך 20% אבטלה במדינת ישראל. אוקיי? שנייה, שוב אני אגיד. בשנת 2020 יש לך 20% אבטלה. וזה... רגע, אז בואי רגע, בואי נשים דברים על השולחן. קודם כל, עשיתי את מה הנושא לגמרי, אנחנו דיברנו מי אשם בגל שני, לא עכשיו... אני, האשמיים לא, על ההתנהלות גם. רגע, סבבה, יש התנהלות, אבל את אומרת... אין תוכנית שיטתית כלכלית, רוחבית, לאורך טווח, פרגמטית, שחושבת אוקיי. לנו, לאזרחים, לעזרנו, לעצמאים, לכלכלנים, לאנשים, העסקים הכי קטנים, זה א' אוקיי. כל. ב' כל, תוכנית פעולה, אנחנו יוצאים שנייה מגל, לא, יא, אוקיי, ניצחנו את זה, אנחנו חזקים בבריאות, חזקים בכלכלה, לא. העולם צוחק עלינו, תסתכל, תקרא בכל מיני אתרים באירופה. הנה, אז אני אגיב לדברים שלך, אני אגיב לדברים שלך. הם צוחקים עלינו, כי האופוריה הזו התנפצה לנו בפרצוף. את רוצה שנדבר או שאת... אין בעיה, דבר, כן, סוחה. קודם כל אני אגיד שבאמת מעגל הראשון יצאנו יחסית לכל שאר מדינות העולם בצורה מאוד טובה, בעיקר על הפן הבריאותי. עכשיו, אין מה לעשות, ביקורת תמיד תהיה. אם המצב היה הפוך והיה פה עכשיו אלפי הרוגים, אז היינו אומרים שלא הייתה תוכנית בריאותית טובה, ולא דאגנו ולא סגרנו שמיים ולא כלום. ועכשיו שהמצב הפוך, אז הכעס הוא על הכלכלי. וברור שיהיה פה כעס, אבל צריך לשים לב לדברים. קודם כל, אם את דיברת שאת רוצה תוכנית מסודרת ואיכותית, קודם כל צריך להוריד, לשטח את העקומה, מה שנקרא. שמספר החולים היומי והשבוע ירד. הפגנה שנעשתה כמו אתמול, בעצם שמה מקל בגלגלים. היא לא שמה מקל בגלגלים. היא שמה מקל בגלגלים. יש לי חירות, אני בתור אזרחית יכולה ללכת להפגין. אני הייתי בהפגנה אתמול, כולם שמו מסכות, כולם שמו מרחק. מה שראית בטלוויזיה זה נחמד כדעת ציבור שלך. אבל ראיתי בדיוק מה שאיפה שאת היית. לא ראיתי תמונה שונה ממך. כולם, אבל אני הייתי שם, נכון? אוקיי, בסדר. טלוויזיה לעומת, הנה, עכשיו דיברת שהתקשורת היא מטעה דעת קהל. אני אומר לך בתור אדם שחי שם, שהייתי שם, שנפגע מהכלכלה הזו, שנפגע מהמשבר הזה. את משלטת אינטרס אחר משלי, עכשיו משהו אחר. כולם אמרו באופן... אנחנו כל כך התפללנו... וזאת הייתה הצעקה אתמול, שעם כל הכבוד למחאה העצמאית, אז היה פה עוד שבועיים נראית את התוצאות שלה,
שנראה באופן חד משמעי שהיא תפגע במספר החולים היומי. אני רואה באמת שאתם מאוד חלוקים בדעתכם. אני רוצה להקשות עליכם מעט יותר. הייתה את ההפגנה אתמול, נאמרו דברים מאוד קשים, למשל על ידי אסף אמדורסקי. את שמעת את הדברים? שמעתי בחלקים, לא עד הסוף. הוא בעצם, במילים שאני לא אחזור עליהם, הוא נדבר על המילים הפחות חמורות מבחינה טלוויזיונית, אבל עדיין חמורות מאוד. הוא קרא להכניס את ראש הממשלה לבית משוגעים. זו לדעתך הפנים שהמחאה צריכה לנבוש? כמובן שלא. אני לא חושבת שצריך להגיע למצב של, אתה יודע, אלימות פרוגרסיבית. כי יש פה עניין, והם דרך אגב, מי שארגן את כל המחאה הזו אתמול, הם כתבו את זה גם בקבוצה, והם אמרו את זה כמה וכמה פעמים. אנחנו נגד הפיכות אלימות, אנחנו לא התכוונו שזה יגיע למקום כזה. בטח לא משפטים כאלה ולתגובות כאלה. ניפצו אתמול עם סלעים בנקים ברחובות אבן גבירול. יש לך אנשי קיצון מכל אוכלוסייה. אז שימו לב למה הפגנות האלה גורמות. אני גדלתי בירושלים, אני גדלתי משפחה דתית, אני אדם ציוני, אתה יודע, אני מכירה את כל גווניה של אוכלוסייה. לא, אני אומרת שלא תחשוב שאני מגיעה מאיזשהו מקום מנותק, איזושהי בבל. אז אולי באמת את הדברים של אסף אמדורסקי, שאני חושב לפחות שאלה דברים שלא מקדמים אף מחאה ולא משנה באיזה צד. אוקיי, אז אני רוצה להגיד על זה משהו. קודם כל, אני לא הדוברת האישית של אסף אמדורסקי, אבל יש פה צד שהוא נורא חשוב להגיד. מדובר באדם, אומן ישראלי, שכבר לא מקבל הכנסה במשך 4 חודשים, ואל תשכח ולכן צריך להכניס את ראש הממשלה לבית משוגעים? ברור. על זה אני מדבר. לא. ברור שהתגובה שנאמרה שם היא יצאה מכלל שליטה. אני מאמינה שהוא אמר את זה ממקום נורא נורא כואב וכעוס, כי שבן אדם משלם מס הכנסה ביטוח לאומי משך כל חודש בחודש. אני רוצה לשאול אותה שאלה באמת, גם את רון, מה אתה חושב על המחאה אתמול? היא דרדרה כמו שאנחנו רואים למקומות, גם מבחינת אלימות פיזית וגם מבחינת אלימות מילולית, למקומות שאנחנו לא רוצים. מה אתה חושב על זה? אני חושב אתמול שההפגנה יצאה מכלל שליטה, המטרה שלה הייתה להיות מחאת העצמאים. בפועל מה שקרה, הייתה פה כמו כל שאר המחאות במדינת ישראל שקורות, גופי שמאל משתלטים על ההפגנה. זה לא נכון, אני חייבת... שמאל, רגע, את נכנסת לי בדברים, גופי שמאל משתלטים על ההפגנה, עם משלטים של ביבי הביתה, מושחתים. אני רוצה לתת לך, בהמשך גם לדברים האלה, אפשרות לתת מילות סיכום, 30 שניות שלך, שאתה יכול להעביר מסר לצופים בבית. אני מזכיר לכם שאתם יכולים להצביע באמצעות האפליקציה או באמצעות אתר ערוץ 20. רון, זו המצלמה שלך, 30 שניות של סיכום, בבקשה. אהלן, לסיכום אני רוצה להגיד, כמו שפתחתי את הדברים שלי, שאנחנו צריכים כאזרחים לשים לב יותר טוב על האחריות של המעשים שלנו, למה שאנחנו עושים, עטיית מסכה, ריחוק חברתי. הממשלה, כמו שנראה, באמת פועלת למען האזרחים, עם התוכנית שהייתה ביום חמישי של שר האוצר וראש הממשלה, והפגנות מהסוג של אתמול גורמות גם לאנרכיה חברתית וגם לגל הדבקה נוסף שאנחנו רוצים להימנע ממנו. תשמרו על עצמכם והמון בריאות. תודה רבה לך רון. אני רוצה להעביר את דברי הסיכום אלייך, שרי. זו המצלמה שלך, יש לך אפשרות להעביר מסר לצופים בבית שאת רוצה שהם יישארו איתו, והסיבה שהם יצביעו לך, בבקשה. אז אני אסכם ואני אומר שלצערי הרב, ממשלת ישראל פשוט לא יודעת לנווט את הספינה כפי שצריך. היא עסוקה בכל מיני ירבות פוליטית, ואם זה מינוי שופטים, ואם זה הסיפוח, שכרגע זה דברים שהם מאוד מאוד חשובים, אבל תפתחו את העיניים ותסתכלו סביבכם, האזרחים קורסים. אנחנו לא עומדים בהוצאות הכלכליות, בזה שאין הכנסה, אין עבודה, האבטלה תמשיך לצמוח, כנראה שהקורונה הזאת תמשיך איתנו לפחות שנה, אז אני ממש ממש מתפללת שהמצב הזה יהיה יותר טוב. תודה רבה לך, שרי. אני ממש רוצה להודות לך. אני רוצה להודות גם לך, רון. אתם הייתם יריבים ממש חזקים, והצופים בבית כבר, אתם רואים על המסך, אומרים את דעתם. אנחנו נצא להפסקת פרסומות. רק לפני כן אני אציין שהנושא האחרון שלנו להיום לא פחות בוער. הנפת דגלי אש"ף במדינת היהודים. האם הדבר לגיטימי או שמא פסול? אנחנו מיד נשוב. שוב שלום לכם צופי ערוץ 20, תודה שחזרתם אלינו לתוכנית האימות. אני רובי יונה ואתם איתנו בנושא האחרון להיום. הנפת דגלי אש"ף, האם במדינת היהודים זה לגיטימי להניף את דגלי אש"ף או שמא פסול? בואו נכיר את המתמודדים האחרונים שלנו להיום. נתחיל איתך, עורך דין חיים בלייכר, מה שלומך? ברוך השם. ברוך השם, רק המיקרופון. ברוך השם, מצוין. בוא ספר לנו מעט על עצמך לצופים שטרם הכירו. אני עורך דין חיים בלייכר בארגון חוננו, אנחנו מלווים נפגעי טרור בהליכים משפטיים, גם בתי משפט צבאיים, גם בתי משפט ישראלים. אנחנו נותנים סיוע גם מול המשטרה, פיגועי טרור מכל הסוגים, ובסוף גם כמובן תביעות אזרחיות, הרבה תביעות אזרחיות נגד מחבלים או נגד כאלה שפגעו ביהודים על רקע לאומני. אני שמעתי שממש הבוקר אתה היית בדיון משהו שכל מדינת ישראל זוכרת את הזוועה הזו, אתה מוכן לספר לנו מעט? אני הייתי, הבוקר הייתי בדיון גם של
המחבל שרצח את אורי אנסבכר. השם יקום דמה. כן. אוקיי, אז אנחנו מבינים שאתה מגובש בדעתך, אנחנו מיד נשוב אליך. אביב, מה שלומך? בסדר גמור. בוא תספר לנו מעט על עצמך, בן כמה, מהיכן, במה מתעסק. אני בן 20, אני מבת ים, אני מנהל פורום, חלק ממנהלי פורום של ליברלים במרץ, פורום שגם דביר, שבוע שעבר היה ודיבר פה גם, אנחנו מנהלים את הפורום הזה, מקדמים רעיונות של שוק חופשי, של קפיטליזם בתוך מרץ, שמנסים לקדם בתוך מפלגה מאוד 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 סוציאליסטית, מאוד סוציאל דמוקרטית, שמנסה לקדש רעיונות של מרקסיזם, ומנסים לקדם רעיונות יותר ליברליים. זה ניגוד עניינים מאוד מעניין. זה ניגוד עניינים מאוד מעניין, אבל אנחנו מנסים גם להחזיר את מרץ ליושנה, שהיה את מפלגת רץ, שקדמה סוציאל דמוקרטיה, אבל גם קדמה יחד עם זאת שוק חופשי מאוד ליברלי. ולגבי הנושא שלנו, של הנפת דגלי אש"ף, האם זה לגיטימי, אתה מגובש בדעתך? אני כן מגובש בדעתי. אז אני רוצה לתת לך את ההזדמנות של 90 שניות לצופים בבית, תסביר מדוע הם צריכים להצביע לך, ומדוע זה לגיטימי להניף את דגלי אש"ף במדינת היהודים. זו המצלמה שלך, בבקשה. טוב. קודם כל בוא נבהיר כמה דברים. דגלי פלסטין או דגלי אש"ף, דגלי פלסטין, אז בעיקרון מה שקורה עם כך זה שיש במדינה הזאת, אין חוק ממש שאומר אסור להניף את הדגלים האלה. בכל מדינה דמוקרטית שמתיימרת להיות סוג של דמוקרטיה, הדגלים האלה, עד כמה שהם כואבים ועד כמה שהם לא נעימים לעין, וגם לי, הם לא נעימים לעין, יש את האפשרות להניף אותם. ואני מסכים, הדגלים האלה מאוד כואבים לעין, אבל לפני כמעט חודש הייתה פעילה שהגנה על פעילים שהניפו את הדגל הזה והיא לא הסכימה איתם על כך וקיבלה מכות רצח באירוע גאווה שהיה בתל אביב יפו. אנחנו מדינה שמתיימרת להיות דמוקרטיה, שמתיימרת להיות מדינה שמציגה דמוקרטיה ואת הזכות להגיד את כל מה שאפשר בה, ובסופו של יום, אם אנחנו רוצים להיות כזאת, אנחנו רוצים לתת לגיטימציה לכל אחד ואחת להניף את הדגל גם שהוא כואב וגם שהוא לא נעים לעין. אוקיי, אז תודה רבה לך אביב. אנחנו מבינים שדבריך ברורים, בואו נעבור בבקשה אליך חיים. 90 שניות להגיד את עמדתך, האם לגיטימי להניף את דגלי אש"ף במדינת היהודים, או שמה לא? זו המצלמה שלך, בבקשה. אז ראשית, הנפת דגל אש"ף נוגדת את החוק, יש חוק נגד התמיכה בטרור ובמדינות אויב. אש"ף מעולם לא הוכרז כמדינה ידידותית לישראל. הוא הוקם כארגון בשנות ה-60, עוד לפני מלחמת ששת הימים נגד ישראל, ארגון שמטרתו השמדת המדינה הציונית היהודית. הוא עדיין נשאר אויב, גם במשרד, ברשות המיסים הוא מוגדר כאויב לכל ענייני החוקים שנוגעים לזה. מה שכן, יש הנחיה של יועץ משפטי, לא זוכר את היועץ משפטי, אחד מהיועצים המשפטיים, הרועצים המשפטיים, שבעצם קובע שלא לאכוף את החוק הזה בכל מיני מקרים. זה נכון, גם אם אנחנו מקבלים את ההנחיה הזאת של היועץ המשפטי שנוגד את החוק, כמובן שבמקרים שהנפת הדגל באה לעודד טרור במוצר או מעוררת פרובוקציות, חובה עלינו לאכוף את החוק. צריך לזכור שדגלי אש"ף בעצם מונפים בפעילות אנטי-ישראלית, בדרך כלל פעילות אלימה. אנחנו מדברים אנחנו חווים פעילות מאותה רשות שמניפה את הדגל, שמעודדת אותה בפיגועי טרור רצחניים שאנחנו מטפלים בהם כל הזמן, וגם במה שהם קוראים טרור עממי, שרק זה טרור מאוד קשה, של ניסיונות רצח על הכבישים של יהודים בישראל מדי יום. זריקות בקבוקי תבערה, זריקות אבנים, וכל זה בעידוד של אותם אנשים שמתיימרים שהדגל הזה ייצג אותם. לכן אני חושב שישראלי שמניף את הדגל הזה, הוא פוגע קשה מאוד בשאר רחב הישראלים, וגם זה, יש פה קריאה של עידוד לטרור. אוקיי, אז דבריך ברורים. לפי מה שאני מבין, אתה אומר שכבר בחוק הישראלי כרגע יש פסקה שאומרת שאסור להניף דגלי אש"ף, אני מבין אותך נכון? נכון, יש הנפת דגלים שתומכים במדינה, בארגון טרור או במדינה עוינת, היא אסורה על פי החוק, ואש"ף נכלל עדיין בתור מדינה עוינת. אז איך אתה מסביר את זה שאנחנו ממש ראינו לפני מספר שבועות בכיכר רבין את דגלי אש"ף מונפים בעשרות ומאות ואף אחד לא פוצה פה? אנחנו יודעים שהחוף נאכף סלקטיבית בישראל, נאכף על פי מה שהתקשורת מובילה, והגיע הזמן באמת להתחיל לאכוף את החוק ולהילחם בטרור. זה לא רק שלא נלחמים נגד מניפי הדגלים, גם לא נלחמים נגד הטרוריסטים שזורקים בקטבים ואבנים. הלוואי והיו משקיעים משאבים, רבע מהמשאבים שמשקיעים בלהילחם בתג מחיר, כל מיני דברים, מושגים כאלה, היו משקיעים בטרור אמיתי של ניסיונות רצח מדי יום. וכמובן שחלק מההשקעה במיגור טרור זה גם במיגור של מי שמעודד אותו, נותן לו תמיכה מאחור. וזה הדגלי אש"ף שאנחנו רואים בהפגנות. איך אתה ממליץ באמת שאנחנו נוכל לעשות מעשה כלשהו כדי לגבש את דעתך בקרב כל מדינת היהודים, שאכן באמת לא יונפו דגלי אש"ף? מה אתה מציע לעשות? להחזיר את החוק לקדמותו, ובעצם להכיר בזה שאש"ף, הארגון שבעצם מקורו בנאצים, הגיע הזמן למגר אותו. אתה מדבר על חאג' אמין אל-חוסייני. כן, שהוא אבי הרעיון הפלסטיני, שבעצם כל הארגון הזה יסודו בהשמדת היהודים.
והגיע הזמן להבין מה עומד מאחורי זה. וכשאנחנו נבין את זה, אנחנו גם כל האזרחים שרואים דגל אש"ף, להוריד את הדגלי אש"ף, זה לא חוקי. זה דגל לא חוקי, ומשהו שהוא לא חוקי ונעשה בניגוד לחוק, אני לא רוצה לתת פה איזה משפטי, אני לא רוצה לקחת אחריות על זה, אבל משהו שהוא נוגד את החוק ובעד הטרור, גם לא מאמין שיש לו איזו הגנה משפטית נזיקית או משהו כזה. אז הדברים האלה מאוד ברורים, אני רוצה להפנות שאלה אליך, אביב. באמת נאמרים כאן דברים קשים, הוא חזר, עורך דין בלייכר, לא מזמן מהמשפט של הרוצח והאנס של אורי אנסבכר. מה אנחנו יכולים להגיד לאותם הורים שחולים, לאותם משפחות שנפגעו כשדגל אש"ף הונף בגאווה כשבנם או ביתם או בני משפחתם נרצחו? אני מבין מאוד את הכאב, אני חושב שהכאב הזה הוא כאב שהוא לגיטימי והוא חשוב מאוד. בעקבות העובדה שגם הרבה הורים שכולים, בסופו של יום גם מגיעים לפורום משפחות השכולות הישראלי-פלסטיני, יש מלא פורומים שמייצגים את הרעיון הזה של הסדר מדיני, של שלום, שכן, דגל אש"ף או דגל פלסטין כואב להם בעיניים והם לא אוהבים אותו, אבל בסופו של יום אומרים, אנחנו רוצים הסדר מדיני, אנחנו רוצים שיהיה כאן שתי מדינות לשני עמים, כדי שלא נצטרך לריב על הנושא הספציפי הזה, וכדי שלא נצטרך להגיע למצב שבו בסופו של יום מדברים על אימונף דגל פלסטין בכיכר ואימונף דגל פלסטין במקום כזה או אחר, ושבסוף ישראל והפלסטינים יגיעו להסדר מדיני ושלום, שאז בסופו של יום נגיד דגל ירדן או דגל מצרים. חשוב לזכור שאנחנו לא מהאום, אנחנו במדינת ישראל, ואנחנו נרצחים כאן מדי יום באבנים, בכתבים, פיגועים מכל סוג שהוא. אתה צודק בהחלט, זה לא מפריע לך? זה בהחלט מפריע לי. יש לי הרבה חברים טובים שגם נפגעו מהדבר הנוראי הזה, הרבה אנשים שאני מכיר שחשובים לי אישית ושכנראה די מסכים, ושדי נפגעו מהדבר הנורא הזה, ובסופו של יום הסדר מדיני ימנע את הדברים האלה. הסדר מדיני בסופו של יום יגרום למצב שלא נצטרך לשמוע על הדברים הסדר האלה. הסדר מדיני מי? עד כמה שאני יודע אין לנו פרטנר. נכון. הם רצו לבטל את ההסכמים של אוסלו. אבל בואו, את נכון, השאלה כרגע הזאת אני רוצה שלא תענה לי, אני רוצה שתענה את זה לעורך דין בלייכר. לכם הצופים בבית, אני מזכיר שיש באפשרותכם עדיין להצביע או לחבר הזה או לחבר הזה. יש לנו את אפליקציית ערוץ 20, יש את אתר ערוץ 20, רק תבחרו את הדרך ותצביעו. אני משאיר אתכם כרגע להתעמת ביחד, אולי מישהו ישתכנע בדעה של השני. בבקשה. טוב, אז ההסדר המדיני שאתה מדבר עליו, אנחנו ניסינו אותו המון שנים, לא רק זה, אתה אמנם צעיר, אבל אני זוכר, אני גדלתי בחברון, בתור ילד, אני זוכר את התקופה של אוסלו, תחילת אוסלו, שהביאו לפה את החבורת מחבלים הרצחניים האלה. מדובר על תקופה שצהל בעצם כבר הצליח להחזיר את הביטחון ליהודה ושומרון, ואז הם הבינו שבדרך הכוח הם לא יכולים לנצח אותנו, ואמרו, טוב, בוא נעשה הסכמי שלום, מה שהם קוראים לזה עודנה, שבהתחלה הסכם שלום, ואחר כך נוציא עליהם את הנשק, כמו שהם ביצעו את זה בפועל כבר כמה פעמים, זה לא סוד. ובעצם סיפקו להם נשק. אני רוצה להגיד לך שאותו עם פלסטיני שאתה קורא לו, הוא לא עם בדיוק, זה פלסטינים, זה בעצם משפחות חמולות שגרים בישראל. בסדר, אתה יכול לקרוא לזה גם נרניה מבחינתי. בסופו של יום יש כאן אנשים שיושבים במקום מסוים, ובסוף הם צריכים גם שיהיה להם מדינה משלהם. תקרא לזה איך שאתה רוצה מבחינתי, תקרא לזה מבחינתי נרניה או מפלצת ספגטי המעופפת. בסופו של יום הם אנשים שחיים כאן, בסופו של יום נמצאים במצב שאין להם הרבה, אין להם הרבה את הזכות ואין להם הרבה את הדמוקרטיה שלנו יש למשל, אבל הם רוצים שמדינה משלהם. טוב, אנחנו צריכים לזכור שאנחנו, אתה מדבר איתנו ברמה של, אתה מדבר איתנו, צריכים זכויות, צריכים מדינה שלנו, אנחנו מדבר איתך על מלחמה קיומית של העם היהודי. העם היהודי עומד בפני ניסיון חיסול כל הזמן. אנחנו כל הזמן מנסים להרוג אותנו בכל דרכים, בדרכי שלום, בדרכי עורמה ובדרכי מלחמה כשזה מתאפשר להם. ולכן אומר לך, יש לי הרבה מה להגיד על זכויות, ואני יכול להתווכח איתך עוד הרבה על מה המשמעות של אם יש כזה דבר עם, ואני יכול להגיד לך שהערבים, בתחילת הסכמי אוסלו, שאני הייתי חבר שלהם, אני גדלתי עם הערבים, הם גרים עם שכנים שלי, היינו בקשרים טובים איתם, כשהתחילו ללכת עם דגלי אש"ף ברחובות חברון, הם אמרו לנו מה אתם עושים, מה אתם מביאים אותם עלינו, הם רק עשו לנו צרות. אני לא רוצה לדבר איתך על זה, בסוף אנחנו נמצאים במצב, קיומי. מצב קיומי מאוד נחמד להתעסק בכל מיני ערכים של זכויות, מגיע למדינה, כמובן שלא כל אחד מגיע למדינה, מדינה מגיעה ללאום, ללאום, הם יש להם 21 מדינות. האידיאלי, 21 מדינות, אבל לא כל המדינות האלה הן בדיוק אותו דבר. ואני אשמח, שכל ערבי יהיה את הזכויות שלו, שיהיה לו חיים טובים, כמובן מי שמחבל צריך הזכויות שלו בעולם אחר. אבל אני אשמח שכל איש הגון, גם אם הוא ערבי, יהיה לו את הזכויות שלו והכל, אבל לא חשבון, על חשבון הקיום שלנו ולא חשבון על המדינה היהודית בארץ ישראל. וכל אחד שמדבר על זכויות, הם זכויות מחבלים, ויש להם זכות להניף אש"ף וזכות לאומית, אצלם זה מתורגם לשפה אחת, הם לא אוהבים אותך בגלל זה, אצלם זה מתורגם לעוד בכתב, עוד אבן ועוד ניסיון רצח של יהודי. זה חד משמעי, זה משוואה ישירה. לכן אני אומר, גם אתה, שאני מבין שאתה מרגיש הזדהות עם נפגעי הטרור של העם שלך, ברור לי ש... אני לא מרגיש שום הזדהות עם דגלי הטרור, אני חושב שיש לי זכות להניף על זה. טרור. אתה מרגיש הזדהות עם נפגעי הטרור של העם, נכון? נכון, חד משמעית. אתה מרגיש שבלב שלנו כולנו אחים. אני חושב, אתה צריך להבין שכל תמיכה בהם, גם אם אנחנו מדברים בשם ערכים,
מפוצצים, בסוף שיורדים לשטח, בשפה המזרח תיכונית יש איזה משמעות אחת. כשאתה מדבר על ערכים ליברליים, כל מיני כאלה דברים, שהערבים, זה לא השפה שלהם, השפה שלהם רק מהפה ולחוץ, אצלנו זה מתבטא בעוד יהודים שנהרגים. לכן אני חושב שזה נחמד בפילוסופיה, אבל אתם חייבים לרדת לקרקע. חייבים לרדת לקרקע, ואם אנחנו מדברים על ערכים, יש לנו הרבה ערכים אחרים. הקרקע המדוברת היא מדברת על כך שגם אם אנחנו נגיע למצב של הסדר מדיני, אנחנו לא נצטרך לדבר על אם דגל אש"ף הוא לגיטימי או לא, דגל פלסטין הוא לגיטימי או לא. כי בסופו של יום ירדן אז הייתה מדינת אויב, והיום יש דגלי ירדן שמסתכלים עליהם, והיום כבר הם לא מעוררים אנטגוניזם או כעס כמו בעבר. דגלי מצרים שפעם עוררו אנטגוניזם בעבר, היום כבר לא מעוררים אנטגוניזם, כי יש הסכם ויש הסדר, וכבר לאף אחד לא, זה לא קריטי הדגל הזה. אז גם אם יהיה עם הפלסטינים הסדר, ואם נגיע איתם להסדר מדיני, אני מקווה מאוד כבר הבא, אז אולי נגיע למצב שכבר אם אנחנו נסתכל על דגל הזה, אנחנו נגיד כבר זה לא קריטי, כי אנחנו לא נראה אותו כמשהו כל כך מהר כמו היום. אם אנחנו נגיע למצב הזה, נכון, כרגע אין מצב שאנחנו נמצאים בו, שיש כרגע פרטנר, אבל היה בעבר, יכלנו לשבת, היה לוועידת אנאפוליס, דיברו על יוזמת ג'נבה כאופציה אפשרית, היו כל מיני מקרים שאנחנו יכלנו לשבת ולדבר איתם, וישראל וגם הפלסטינים אמרו, לא, אנחנו לא מעוניינים, כי הם די הסתכלו על זה באופן ששניהם לא הסכימו עליו. אבל אם אני אשב יותר זמן, אם אני אשב הרבה יותר זמן ונגיע למסע ומתן באמת ענייני, מאוד עקרוני, מאוד באופן ערכי, אנחנו נוכל להגיע למצבים ששנינו נסכים עליהם, ושנגיע להסדר מדיני שימנע את כל המלחמות הבאות, ושנשתדל שלא יהיה עוד קורבנות כאן, נשתדל שלא יהיה עוד קורבנות כאן, ושנגיע למצב שיהיה כאן הרבה יותר טוב גם לאזרחים הישראלים וגם לפלסטינים שבסופו של יום גם חיים כאן לידינו. טוב, אם אתה מסתכל בצורה אוטופית, זכותך להסתכל על חזון אוטופי. לא יודע אם זה אוטופית, לא יודע אם יש שלום בעוד, אם יהיה הסדר מדיני עוד שנה. אני רק רוצה לשאול קודם כל אם אחד מכם אולי ישתכנע בדעתו של השני, או שלפי מה שאני רואה, זה לא המצב. אני את הדעות של אביב היקר, אני שומע כבר מגיל אפס את הרעיונות האוטופיים האלה, שלצערי, הרבה חברים שלי ראיתי אותם במצבים שנרצחים בזכות הרעיונות האוטופיים שלא מחוברים למציאות. לא יודע, סיפוח. אני אלך את הבא, אני גם חושב שאתם מדלגים לרעיונות אוטופיים, ועל פי זה אתם מנסים לנוס את המציאות היום. ובעצם זה תמיכה בטרור בפועל, כי אתה מודה שהם עדיין מייצרים טרור. אבל מעבר לזה, אני חושב שהאוטופיה הזאת, שנייה, האוטופיה הזאת היא פוגעת בנקודה הכי חשובה. האוטופיה הזאת היא דווקא דבר שצריך להסתכל, דווקא יותר שקט. המטרה בסוף היא לא רק שלום, זה לא אומר שיהיה שלום בעוד שנה, אם נגיד עכשיו נעשה הסדר מדיני. אבל יהיה שקט, ואני מעדיף שקט מאשר שנגיד פה שנחיה על החרב, כי אני נמאסתי כבר מהמצב הזה שאנחנו צריכים לחיות על החרב. אביב, אתה חושב שהנפת דגלי אש"ף במדינת היהודים גורם לשקט, או שההפך הוא נכון? אני לא חושב שיש לזה תשובה חד משמעית, זה שחור ולבן מה שאתה נותן כאן. אני חושב בעיקרון שהנפת דגל אש"ף... דגלים שעוטפים אותם, מחבלים שרוצחים יהודים מדי יום, זה דגלים שלדעתך יכולים להביא שקט במדינת היהודים? לא אמרתי שהם אמורים להביא שקט. לא, הם לא אמרתי שהם יכולים להביא שקט למדינה. אמרתי שאם יהיה הסדר מדיני, יהיה שקט. זה לא מה שאמרתי. אבל אין הסדר מדיני. כרגע אין, המצב הזה עדיין לא קיים לצערי הרב, אני מקווה מאוד שהוא יהיה קיים. אבל אם יהיה כזה דבר... אז אולי אנחנו צריכים באמת לעשות משהו שאני רק שואל, לאסור באמת את הנפת דגלי אש"ף עד שנגיע להסדר מדיני, וכאשר נתחיל הסדר מדיני, שנראה באמת שהצד השני הוא לא מכוון אף ורק לטרור, אם עד עכשיו לא... אנחנו נוכל באמת לעשות את הצד הזה. אבל אם עד עכשיו לא עשו את זה, מה תהיה העילה לדבר הזה? נגיד מישהו מניף. מה, מאסר של 3 שנים? אביב, עד לפני 2-3... אף אחד לא היה מעיז להניף דגל אש"ף באמצע תל אביב, זה היה מקצה. לא נכון, היו הפגנות ב-2011 שגם אז הניפו דגל אש"ף. יש לנו זמן ממש ממש קצוב, אני רוצה לתת לך אפשרות 30 שניות להעביר מסר לצופים בבית, משהו כלשהו שאתה רוצה שהם יישארו איתו, ולשכנע בדעתך. זו המצלמה שלך, 30 שניות אביב, בבקשה. בסופו של יום, הנושא על הנפת דגלי פלסטין, או איך שאתה קורא לזה כאן, דגלי אש"ף, היא לא הנושא העיקרי. נכון, דגלי אש"ף או פלסטין הם אולי קצת כואבים לעין וקצת לא לגיטימיים, ולפעמים כואבים, ולפעמים אני לא אוהב, גם אני אישית לא אוהב להסתכל עליהם, אבל אם יהיה כאן הסדר מדיני, אנחנו לא נצטרך להסתכל על הדבר הזה, אנחנו לא נצטרך להגיד האם זה לגיטימי או לא, כי אז אנחנו נגיע למצב של הסדר מדיני ושיהיה כאן אולי שקט בסופו של יום. אוקיי, אז הדברים שלך ברורים, אני רוצה ממש להודות לך. תודה רבה. אנחנו נעבור אליך, עורך דין בלייכר, יש לך 30 שניות סיכום, מסר כלשהו שאתה רוצה להעביר לצופים בבית, זו המצלמה שלך, בבקשה. אנחנו צריכים להיות עם שני רגליים כשאנחנו מדברים על כל נושא כזה. רגל אחת זה מה החזון שלנו, מה הערכים שלנו, שזה מדינה יהודית שתיתן ביטחון לעם היהודי בארץ ישראל, וכל דבר שיפגע בחזון הזה צריך למגר אותו מיד. ורגל שנייה צריכה להיות מה המציאות היום, ולהתמודד עם המציאות היום ברגע זה, ולא רק להסתמך על החזון העתידי. ואני חושב שבשני הרגליים האלה ידידי אביב ממש טועה.
קודם כל בחזון, המדינה היהודית הרבה יותר חשובה מאוטופיה שלא יודע איפה היא קיימת. דבר שני, הרגל השנייה המציאות. תודה רבה, עורך דין בלייכר, זמנך תם. אני רוצה להודות גם לך וגם לך. אתם נעמתם לנו מאוד, למרות שהוויכוח הוא מאוד סוער. אני רוצה כמובן להודות לכם הצופים בבית. אנחנו מסיימים את התוכנית להיום, תוכנית האימות. אני רובי יונה, ואנחנו ניפגש שוב מחר.